סדרה משחקים מטומטמים שלא כדאי לשחק בהם באינטרנט. והיום המשחק הוא... איזה משחק אתה אומר? זה. זה ולזה? כן, אז זה. מכיר אותו, משחק בוק. גם אני מכיר אותו. מימים עברו. כן. אהבתי אותו. אבל עכשיו שאנחנו גדולים, הוא הפך די מטומטם. די מטומטם? לא, לא היה לי את המשחק, אבל בכל זאת, הוא דפוק, יאללה. באטל מאסטרס, אל תצחקו, זה שלנו. ככה קוראים לו? אז סטארט-גיים, קדימה. איזה יש לבחור אותו? מי זה? נבחר די אחר. אוקיי, הוא? שכולם בוחרים. אז קדימה. יש לי קצת בגים מהחבר. לא, פוקונים כבר. לא בוחר. אנחנו... יופי, יאללה. יש לי קצת תקיעות בגלל הצילום. אבל זה לא משנה לנו, נכון? נכון שזה לא משנה לנו? כמה זמן לא? שמעתי שאתם אומרים לא. רשעים. קדימה. כולם מכירים את המשחק? איזה כולם מטומטם. מכירים אבן נייר ומספריים. בואו נתחיל על נייר. נייר. יש. איזה דרך נלחם בו? סקילס, תעשה. סקילס? כן, סקילס. כן, תעשה את איקס-טייס? אוי, נו מה זה המנה? מה זה המנה, תום? מנה, הצהוב הזה. זה כאילו, נו, זה תלוי מה המהלכים שלך. זה נותן לך... אני חובב אינטרנט מופלא. קדימה, תום. זה, תעשה מספריים. הופה. לא, זה המהלך הכי מטומטם של משחק, והוא גם במקרה הכי טוב. מה? איך הגענו לחלל? מישהו יכול להסביר? גם אתה יכול לחלל? יש לי מכות קטנות, אידיוט. הייתי מתחיל לחוב. מה המתכננים של המשחק? הדבר של המתכננים של המשחק חושב אליו שהוא עושה לך מכה מיוחדת. יש מכה מיוחדת. מה המתכנתים חשבו לעצמם על זה שהחליטו ליצור את המשחק? זה היה חלש. קודם הורדתי לו יותר מזה. במכה אחת. זה המהלך הכי טוב. אתם חייבים למשוך את המשחק. הבנו, פשוט תתקע לו את הסכין בראש וזהו. פשוט תהרוג אותו. תעשה אבן. אוי ובנים. צודק, טום. אייטמס? אין לנו אייטמים. כן. זה שוב המהלך המטומטם. לא. טוב. אני שונא. שונא את הזין. בוא לקבל אותו. לא לקבל אותו. אתם יודעים מה עושה? רגע, חבר'ה. הערוץ שלנו 7. נעשה 8 פלוס. אתם מתחת לבני 8. אנחנו לא נקלל עוד, נכון? ננסה. יכולים להיות לנו פרצים של דברים. אז 8 פלוס. לא נקלל, אז מותר לכם לראות. אז בוא כן. נעשה, נלך על האבן. על האבן. תיקו. בטח לא עושה מספרים. תעשה לו... נייר? אבן? עוד פעם. גם הוא חשב שניסו איסו. תעשה לו מספרים. התעזבנתי. אידיוט. אוי, זה משחק מעצבן. נייר! אוי, זה דפוק. אבן!
יש! מהלך קצר שלא שולח אותך ראיתם? הורדתי יותר ממה שהוא הוריד במכה שלו. נו מה? מה זה? רואים אותו בינתיים מנענע את כל הגוף, כאילו בריקוד. אני לא אגיד דברים... התאפקתי לא לומר. טוב שהתאפקת. ייי! כוח אקראי עובד. נורמל אטאק לבל 3. מגוון. אוי לא. ואז הוא קם לתחייה. הבנתי? רואים את האיקסים בעיניים שלו, ואז הוא גם מפריע כזה. אז טוב, כמה מה זמן לעשות? לוקח לסיים את המשחק הזה? טוב, מה לעשות? נו, בולבולים. לא! אתם רואים שזה 8 פלוס? יש לי פרצים מוזרים. עוד לא. נכון. אני תום. וזה, כן. זה האיש שלנו. אנחנו כבר מתחילה. וואו, אני הולכת לעשות את זה. אם אתם לא רוצים לראות את זה. כן. וגם... וחזרנו. אז היה לי רעיון קטן בזמן שהשתנתי. אני אעצור את הסרטון. אוקיי. מה לעשות? כן, מה לעשות? למה לעצור? עצרתי, עד סוף המהלך, עכשיו נמשיך, יאללה. מה לעשות? אוקיי. מספריים. אני אלך על המספר. לא, תום. עכשיו אני באמת חייב להשתין. רגע, בסוף יקרה שלא קרה לו כלום, נכון? עכשיו אני באמת חייב. וואו. חכה לי שנייה. אוקיי, תום הלך להשתין, שוב עצירה. עצירה, יפה. אוקיי, המשכנו. מה לעשות, תום? אני אנצח אותו ונגמור את הפרק, כי זה לוקח יש. יותר מדי זמן. באמת. אל תשחקו במשחק הזה אף פעם. כן. אבל אם אתם כן רוצים ולהוכיח שזה מטומטם, שוב, נסיים לדבר. תשחקו בבטל מאסטר אם אתם רוצים לבדוק אם אז קדימה, אנחנו חזרנו. נסיים מהלך סוף סוף. 50 שנה, מה עם הזקן שלך? סירקת אותו היום סתם? אוקיי. סירקתי אתמול. עשית עוצרים את הסרטון. המשכנו. ומקווים שלא יהיה את המהלך. גם אני. אוי פאק, יש לנו. לא משנה. אנחנו לא עושים. לעשות אותו, תום? לא נראה לי. החלטנו שאנחנו עוצרים רק לזמן קצר, סתם. סתם תראו נצבן. איזה מהלך יפה. וואו. אני יודע מה אני אכתוב עכשיו על זה של היוטיוב. לא! אתם יודעים מה אנחנו נעשה עכשיו. אני יודע. החלטתי שעכשיו זה, אם ננצח, טוב מה לעשות? אז אתם תראו. את זה. מצוין. אני אז פשוט אעשה לו את המהלך המיוחד, ובעצם נגמור את זה. קדימה, עצירה. לא עצירה? נראה לכם את מהלך המוות כאן. נסיים.
עברנו. זה אחלה. אז יש לך משהו להגיד? או לא, אם אתם רוצים שנמשיך, תנו לייק וסאב ותנו את דעתכם. תנו לייק, אם אהבתם. אם לא אהבתם, עדיין תנו לייק. וגם סאב. סבבה עדיף. תגידו מה הרעיונות שלכם. אז סאב, לייק וקומנט על בטוח. ולהתראות.